שמרנו על קשר עין עם הסובבים, גם כשדיברנו וגם כשהקשבנו. יש אנשים שהם מדברים, לא נוח להם הסיטואציה, הם מחפשים את כל מיני נקודות בחלל, רק לא לדבר אל הסובבים. יש כאלה שמתחברים למקום מסוים, אני לא יודעת למה, זווית הראייה שלהם היא תמיד בצד אחד, הם שכחו שיש להם כאן עוד אנשים שרוצים לראות את פניהם ולשמוע אותם ולתקשר איתם. זה מאוד חשוב לקבל את הקשר, דרך אותו קשר עין. כשמקשיבים, זה מכבד, זה מאוד מכבד. אני יודעת שהרבה פעמים נוכחתי בקבוצות שיושבים אנשים שטורחים לנושאים במיוחד כדי להשמיע את 60 השניות שלהם. תחשבו על זה. זה זמן, זה כסף. לא מקשיבים, אנשים ככה עסוקים בדברים שלהם. אני לא מדברת על הדוברים, אלא על המעגל, המקשיבים. להיות אצלי זה מקום קדוש, ומישהו מדבר במקום קדוש, להסתכל עליו בעיניים, ולחוות את כולו, ולתת לו אותה. בשפה, שפת הגוף, את החיזוק שאני שומעת אותו, ואז אני רואה פתאום מישהו שהתחיל ככה קצת נרעל, הוא ככה נאחז בי לפעמים, או במישהו אחר שמתנהג אליו בצורה כזאת, ואת רואה שהוא פתאום ככה מצמיח את המסר שלו. אז לכן זה לכבד באמת את האנשים שמדברים, ולהיות איתם בכל שישי שלהם. האם הצלחנו לקיים הקשבה פעילה? מה זה הקשבה פעילה? אנחנו יכולים לשמוע, אנחנו לא להקשיב אפילו. הקשבה פעילה זה משהו שבעקבותיו אנחנו יכולים לשאול שאלה ולתת משוב. זה לא חלף לנו יד אוזן. אנחנו יודעים להגיד משהו בעקבות זה. וזה מאוד מאוד חשוב. ואת הדברים האלה, זה פשוט בא לי מתוך כל הניסיון שלי. זה, כשאני אומרת את זה עכשיו, אני מתרגשת, חשבתי על זה. יונית המצטיינת, כן. היא גם נתנה משוב, והיא גם הקשיבה פעיל, והיא גם עבדה בלוח הזמנים. נכון. לעצמאיות. נכון. לעצמאיות אני רוצה להדגיש את הנקודה, להתמקד בתועלות. הרבה מאוד מספרים על עצמם, אנחנו באמת מדברים על עצמנו, אבל בצורה, גם כשאנחנו שהמסר יהיה מה אנשים יקבלו ממנו. מה התועלות, מה הם ירוויחו מהקשר איתי. אפילו אם אני לא רוצה שהם לקוחות שלי בשלב ראשון, אני לא רוצה שהם לקוחות, אני רוצה שהם פשוט ידעו שהם יכולים לקבל מהם אפילו מידע, תמיכה, תשובה לשאלה. אז להתמקד במה יכולים לקבל מאיתנו. איפה עושים נטוורקינג? רמזנו על זה. סופר? במקור לבית מרקחת, במכונית, בטרק בשקתי, עשינו נטוורקינג מדהים. פשוט מדהים, ואני תמיד מפתחת את זה, כי זה מעניין אותי. ואני תמיד שואלת שאלות, ואני, שוב, היא אומרת לי שני פרקים, לא תגידו את השם המשפחה, כי היום אני רואה אותה ברשת האינטרנט, ואני אומרת, זאת היא. ובכל מקום אנחנו עושים נטוורקינג, גם מי שלא יודע בכלל מה זה נטוורקינג. העניין הוא לשכלל את היכולות האלה, להשתמש במיומנויות האלה, יותר טוב ולהביא אותם למקום שאנחנו רוצים. זה קצת עצוב. זה קצת עצוב? זה קצת עצוב, קצת מעורר עצמי. אני מבינה אותך. איפה השיחה האמיתית, בלי המטרה מאחורי. אוקיי, אני מבינה שאני עדיין, ואני מכבדת את זה מאוד, כי אני יודעת שזה בא ממקום אמיתי. מה, אנחנו מנהלים שיחה כדי שיוצא לנו משהו מזה? אז לא. סליחה? לא, גם וגם. אני רוצה להגיד, הקשרים שאני יוצרת בנטוורקינג, הם ממש, ואני מקרינה רק את הערכים שאני מדברת עליהם, הם אחרים לגמרי. עם מעלה אני בקשר כבר שנתיים, תודה. עם מעלה אני בקשר בשביל שנתיים, רק על נושא של שיתוף ותמיכה, והנה תראי את הקישור הזה, ופה מישהו מלמד לעשות דבר כזה, ואפילו לפני הפרזנטציה הזאת, אנחנו ישבנו שעתיים. היא מרצונה ראשית, הקדישה לי שעתיים, אני מביאה את זה כדי שתבינו שנטוורקינג אמיתי מגיע משם. אבל מה קרה בתהליך הזה? קרה דבר מדהים, שהיא אומרת לי, רוצה שאני אהיה בפולד, אז אני אקשרת למרכז, אני שואלת אותם, זה אפשרי, ואז הם אומרים לי, אז שתבוא להדחות. פתאום הענה קיבלה את הבנפיט הזה, ועל זה אני מדברת, אני לא מדברת על משהו שהוא צריכי, שהוא עקום. אני
אי אפשר לזייף. מי שיש לו מספיק אנטנות והוא רגיש, הוא ידע מי בנטוורקינג הוא נכנס למשל לקבוצה שלי בפייסבוק, כדי לפרסם משהו שאני לא מרשה לפרסם, אבל יש לי איזה דוקומנט חודשי שבו אפשר לכתוב על הפעילויות שלנו, ושם רק עושים את זה. עכשיו זה שיח. אותו בן אדם נכנס וכותב אך ורק על הנושא של זה. הוא לא פעם בשביל. אז אני מדברת על, לא, אני מדברת על מה שצריך להיות, מה שהייתי רוצה, סליחה, מה שאני חושבת שצריך להיות. זה לא תמיד קורה. בגלל זה אנחנו בוררים, בגלל זה אנחנו נחשפים לכל כך הרבה אנשים, כי אנחנו רוצים לברור מהם את האנשים האמיתיים. מסננת? בדיוק. זו מסננת טבעית. שרונה, זה גם יותר מזה, אני רוצה לענות לך, אפשר, כי בתפיסה שלי נטוורקינג זה לתת מענה לאנשים. ואם בגן של הבת שלי תספר לי שיש לה איזושהי בעיה מסוימת, שהיא רוצה לפתוח עסק ומחפשת אשת שיווק, ואני אבוא ואני אספר לה על שרונה, אז עבור שרונה עשיתי נטוורקינג, עבור האמא מצאתי לה פתרון, והמלצתי לה על מישהי במקום שתתחיל לחפש, אז מבחינתי נטוורקינג זה לתת פתרונות ולחבר בין אנשים, שזה היופי. אני רוצה לחזק את המשפט האחרון, ובעצם אנחנו עושים עסקים עם אנשים, כי אם הירקן לא היה נחמד, אני לא אחזור אליו, גם אם הירקות שלו הם 10. אני אלך לירקן הסמוך שיותר נעים לי. בעצם מאחורי כל אדם יש תוכן, ואם התוכן הזה מדבר אליי ברמה האישית, אני אוכל לחשוב לעשות עסק, או לעזור, או לתמוך. אני מקווה שזו הייתה תשובה, אני מקווה שזו הייתה תשובה נכונה, כי אני כל כך הבנתי מאיפה זה בא, כי אני ראיתי גם נטוורקינג כזה. כן? אנחנו בוחרים.